טוב, אז חברים, ראיתי שאם אתם לוחצים פה, שכחתי להגיד, אם אתם לוחצים מהמקום הזה, אתם רואים איפה הדבר הלבן? אוקיי. ולוחצים איפה שאני אראה לכם עכשיו, זה יוצא לכם או מדהים או אדיר או אגדי, אוקיי? נראה לי שאדיר כי... או אדיר או מדהים, כאילו אגדי לא נראה לי, יודעים מה? אגדי נראה לי, אוקיי. לוחצים עכשיו בעין הזאתי, אתם רואים? אוקיי, כאן. לא נורא חברים, גם אדיר זה טוב, וכאן למטה. נודיר! מה? בבקשה. לפעמים בא לפרוש מהמשחק הזה חברים. טוב, אז חברים, ראיתי שאם אתם לוחצים פה,